בת רדף קנ"ו, מתחילים בעזרת השם, שורה שמינית מלמעלה, אמר רב נחמן, אמר בשם שמואל. בחור שמגיע לגיל 13, עושים לו שמחה, סעודה, הוא הגיע לגיל במצווה, מקבל עליו עול תורה ומצוות. בת שמגיעה לגיל 12, גם כן שמחים איתה מאוד שהיא באה לזמן שהיא מחויבת. בעול תורה ומצוות. מאז והלאה הם בחזקת גדולים. כמו שרבה אומר במסכת נידה דף מ"ח, יש חזקה מאז שהם בגיל הזה, אצל בן 13 ויום אחד ואצל בת 12 ויום אחד, הם בחזקת גדולים. בכל זאת מביא רב נחמן בשם שמואל, שיש מקרים שלא סומכים על החזקה הזאת, ובודקין לראות אם הם הביאו סימני בגרות, שתי שערות, לאיזה עניינים? לקידושין, לגירושין ולחליצה, שאישה, בעלה נפטר בלי להשאיר צאצאים, היא לא כמו אלמנה רגילה שיכולה להתחתן עם אנשים אחרים, עם בעל אחר, אלא היא צריכה להתחתן עם אח של בעלה, ואם הוא לא מתחתן איתה הוא מוציא אותה על ידי חליצה. אז גם לעניין חליצה, היבם, דהיינו אותו חולט, צריך להיות ודאי גדול, וכאן נראה מדברי שמואל שגם הבת, גם היבמה צריכה להיות גדולה, ולמיונין קטנה, אם אין לה אבא אי אפשר לקדש אותה. בכל זאת חכמים תיקנו שאחיה או אימה יכולים לקבל בשביל הקידושין, אבל כל זמן שהיא קטנה היא יכולה למען, לכן אם היא רוצה למען צריך לבדוק שהיא באמת עדיין קטנה. כל זה בגיל 12 ויום אחד בבת ובגיל 13 ויום אחד בבן, הם כבר בחזקת גדולים. רק צריך לבדוק שהם הביאו סימני בגרות ולמכור בנכסי אביו. יתום שקיבל ירושה מנכסי אביו, והוא רוצה למכור את זה לאחרים, אז אפילו שהוא בן 13 ויום אחד, הוא לא יכול למכור, אלא אם כן רואים בו שהוא חריף במיוחד במשא ומתן, עד שיהיה בן 20. כעת הגמרא הולכת ומפרטת את הרשימה שאמר רב נחמן בשם שמואל. המקרה הראשון זה קידושין. כשהוא רוצה לקדש, בודקים שהוא באמת הביא סימני בגרות, שתי שערות. וברגע שאתה רואה שהוא קידש, כנראה שהוא היה גדול. אז אם כן, כיוון שבדקנו לקידושין, ראינו שהוא גדול והיא גדולה, לגיירושין למה לי? למה צריך אחר כך עוד פעם לבדוק כשהוא בא לתת לה גט? רצת הגמרא? לא נצריכה אלא לייבום. החידוש שצריך לבדוק לגיירושין זה במקרה שבעלה נפטר בלי להשאיר צאצאים והיא לא יכולה להתחתן כמו אלמנה רגילה עם מישהו אחר אלא הייתה צריכה להתחתן עם אח של בעלה אח של בעלה היה קטן והוא ייבם אותה. ואם כן, כעת, אם היא רוצה שהוא יוציא אותה, אם הם רוצים להתגרש, צריך לתת גט, אז צריך לבדוק שבאמת יש לו סימני בגרות. דתנן, בן תשע שנים ויום אחד, שרוצה לייבם את יבימתו, אז כיוון שבעל יבימתו כנאה. ונותן גט עד שיגדל, לכן צריך לבדוק שהוא באמת גדול בזמן שהוא בא לתת גט. כעת עוברת הגמרא לבאר את המקרה הבא שאמרנו, שבודקים אם הוא, אם הוא או היא הגיעו כבר ויש להם סימני בגרות לעניין חליצה. אומרת הגמרא, כאן כתוב שצריך לבדוק גם אותו וגם אותה שהם שניהם גדולים כדי שיוכלו לעשות חליצה. זה בא להוציא לאפוקה מדבריו של רבי יוסי, דאמר שרק היבם צריך שיהיה גדול. אבל היבמה יכולה גם להיות קטנה כדי לקבל חליצה כי כתוב שם איש, זה מה שכתוב בפרשה של ייבום אבל אישה, גם אם היא קטנה אפשר לתת לה חליצה בין גדולה ובין קטנה כמה שמלן רב נחמן בשם שמואל דמקשינן אישה לאיש יש היקש בין האישה לבין האיש כמו שהאיש צריך להיות גדול ככה גם האישה צריכה להיות גדולה כדי לקבל חליצה דלא כרבי יוסי כעת עוברת הגמרא לבאר את הדבר הבא למיעונין כדי שהיא תוכל עדיין למען בבעלה ולא להיות מקודשת לו לא, לבטל את הקידושין היא צריכה להיות עדיין קטנה ואם היא הביאה שתי שערות היא כבר, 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 כבר לא נחשבת קטנה והיא כבר לא יכולה יותר למען בקידושין כמובן ש, שלא אביה קיבל בשבילה כי אם אביה קיבל בשבילה קידושין היא מקודשת מהתורה היא לא יכולה למען מדובר שהיא יתומה ואחיה או אימה קיבלו בשביל הקידושין שמדרבנן זה מועיל אז ברגע שהיא ממאנת אם היא עדיין קטנה היא לא הביאה סימני בגרות אז הקידושין בטלים וכאן כתוב שמספיק שהביאה שתי שערות היא כבר לא יכולה למען יותר זה בא להוציא מדברי רבי יהודה לאפוקי מדרבי יהודה דאמר שלעניין מיעון היא לא נקראת גדולה עד שירבה שערות שוכבות שזה ייראה שם כמו שחור משמע לן דלא קרא ביהודה, אלא ברגע שהיא כבר הביאה שתי שערות, היא כבר לא יכולה יותר למען. מה שאמרנו, למכור בנכסי אביב עד שיהיה בן עשרים, שרק מאז סתם נער יכול למכור בנכסים שהוא קיבל בירושה מאביב, בקרקעות שקיבל בירושה מאביב, זה בא להוציא להפוקי ממאן דאמר שזה כבר בן שמונה עשרה, לכן הוא בא ומחדש לך, לא. ההלכה היא רק מגיל עשרים וככה ההלכה קודם כל כמו כל ההלכות שאמרנו שאמר רב נחמן בשם שמואל ככה ההלכה כמו שנראה בסוף הרשימה של ההלכות אבל לפני כן הגמרא מביאה עוד כמה פסקי הלכה שהגמרא פוסקת כמו אחת הדעות והיא הלכתה כמו דברי רבה שאמר בשם רב נחמן תוך הזמן כלפני הזמן שאמרנו מגיל עשרים כבר נחשב אותו נער גדול שיוכל למכור בנכסי אביו שהוא קיבל בירושה אז לא רק מגיל עשרים ויום אחד אלא גם בשנה העשרים אחרי שעברו תשע עשר שנים תשע עשרה שנה כשהוא נכנס לשנה העשרים שלו כבר הוא יכול למכור בנכסי אביו כי השנה העשרים היא כמו אחרי עשרים ודבר נוסף, עוסקים להלכה, הלכתה, כגידל בר מנשה, שמגיל בגרות אצל בן מ-13 ויום אחד ואצל בת מ-12 ויום אחד, אם הם חריפים במשא ומתן, אם הם מכרו, הם יכולים למכור גם קרקעות. ככה באמת ההלכה כמו גידל בר מנשה שהוא אמר את ההלכה הזאת. וכן, ההלכה היא כמו דבריו של מר זוטרה, שבין 13 ויום אחד, אם הוא לא יודע והוא לא חריף במשא ומתן, אז אמנם הוא לא יכול להעיד על קרקעות, אבל הוא יכול להעיד על מטלטלין. אם הוא יודע עדות, על בן אדם שמכר מטלטלין לחברו, יכול לבוא ולהעיד. ההלכה היא באמת הלכתה כמו מר זוטר שאמר את הדבר הזה. דבר נוסף, פוסקים להלכה הלכתה, כמו דבריו של המימר, שהוא אמר דבר נוסף על אחד שהוא בן 13 שנה ויום אחד, אפילו שהוא אינו חריף. אינו יודע בטיב משא ומתן, אם הוא נותן מתנה, זה נחשב מתנה טובה. וכן, הלכתה, כמו שעכשיו אמרנו, דבריו של רב נחמן אמר בשם שמואל, בכול הוא, שבודקין את הנער בן 13 שנה והנערה בת 12 שנה, אם הביאו שתי שערות, סימנים לבגרותם, לקידושין ולגירושין ולחליצה ולמיונין, ולעניין, למכור בנכסי אביו, מגיל 20 עד שיהיה בן 20. אנחנו אמרנו בדפים האחרונים כמה וכמה פעמים את החידוש הגדול שאדם חולה נוטה למות שמחלק את נכסיו הדברים שהוא אומר שהנכסים האלה יהיו לפלוני והנכסים האחרים יהיו לאלמוני דבריו זה כמו שהם כתובים בשטר ומסורים למקבל ויש קניין גמור כאן המקבלים קנו קניין גמור את הנכסים מביאה הגמרה, המשנה מביאה המשנה חידוש שיש דעה, דעת רבי אלעזר, שהוא חולק, הוא סובר, אין דבר כזה מתנת שכיב מרע, מתנת חולה שנוטה למות, ולכן המחלק נכסיו על פיו בדיבור בלבד, רבי אלעזר אומר, אחד בריא ודאי שלא, לא מקנה, ואפילו אחד מסוכן, אפילו אם הוא שכיב מרע, חולה נוטה למות, הוא לא יכול לחלק את נכסיו בפיו, הוא לא יכול ש... יהיה דבריו ככתובים ומסורים פילי פלאים ולכן אומר רבי אלעזר צריך לעשות קניין גמור אם זה קרקעות שמוגדרים נכסים שיש להם אחריות הם נקנים בקניין של קרקעות או בקניין כסף או בקניין שטר או בקניין החזקה שהקונה מתנהג בקרקע כמו שהיא שלו ואם זה מטלטלין נכסים שאין להם אחריות אז אין נקנין אלא במשיכה שים קניין משיכה הקונה מושך את החפץ אמרו לו חכמים אין דבר כזה חולה נוטה למות שנותן בפיו מנכסיו במתנת שכיב מרע? תשמע מעשה שהיה באימן של בני איש בשם רוכל שהייתה חולה נוטה למות ואמרה תנו כבינתי תכשיטי לביתי. והתורה אומרת שאם אדם מת ובן אין לו ועברתם את נחלתו לביתו, אז הבת יורשת, והיא אמרה, אני רוצה שייתנו תכשיט לביתי, במקום שהיה בנים. והתכשיט הזאת היא בשנים עשר מנה. וכשהיא מתה, וקיימו חכמים את דבריה, רואים שמתנת שכיב מרה מועילה. אמר להן רבי אלעזר, מתנת שכיב מרה לפי דעתי לא מועילה. והסיבה ששם הקנו את התכשיט לאותה הבת, כי בני רוכל היו רשעים. ולכן חכמים כנסו אותם שמתנת אימם תינתן לביתה כדי להפסיד אותם אפילו שלא כדין והוא קילל את בני רוחל, תקברם אימן השם ישמרנו הגמרא תבהר בהמשך למה הוא קילל אותם אבל לפני כן מביאה הגמרא תניא אמר להן רבי אלעזר לחכמים אתם אומרים שמועילה מתנה של חולה נוטה למות מתנת שכיב מרע בלי שום קניין? אני אספר לכם מה עשה באחד איש מרון מרוני אחד היו לו הרבה חברים והוא היה בירושלים רחוק מהחברים שלו והיו לו מטלטלין הרבה וביקש לתנם במתנה לאנשים שהם לא היו לידו במובן כאן לכאורה שהוא כבר, כנראה יכול לנוטל עמות לכן הוא ממהר לתת מהר את הנכסים שלו אמרו לו הסובבים אותו אתה רוצה להקנות מהמטלטלים שלך לאנשים? אין להם תקנה עד שיעשה קניין! איזה קניין? אז קניין אגב, כשאדם רוצה למכור גם קרקע וגם מטלטלין, אז הקונה עושה קניין בקרקע, והוא אגב הקרקע מקבל את המטלטלים גם. אתה עושה קניין אגב, שמישהו יזכה בשבילם בקרקע, ואגב זה הם יזכו, הוא יזכה בשבילם, ואז הם יזכו גם בקרקע וגם במטלטלין. אין להם תקנה עד שיקנה מטלטלין על גב הקרקע. מה עשה? הלך, ולקח בית סלע אחד, איזה קרקע שהיא כמו סלע שלא ראויה לזריעה, היה בזול, סמוך לירושלים, ואמר, צפונו של השדה, או של הבית סלע הזה, לפלוני, ואימו מהצאן ומהחביות, ודרומו לפלוני אחר, ואימו מהצאן ומהחביות. ואותו אחד מת, וקימו חכמים את דבריו, אבל למה קימו? כי הוא עשה קניין. אין תקנה אחרת, רק על ידי קניין. למה אין תקנה? אם דברי חולה נוטה למות הם כמו כתובים ומסורים, אז מה שהוא אמר זה מספיק. למה היה צריך לעשות קניין? ועוד כאן כתוב שהוא מת אחר כך. משמע שהוא היה חולה נוטה למות לפני כן. אמרו לו לא, לא זה לא נכון. אם משם הראייה, אין לך ראייה. כי המרוני הזה היה בריא. בריא היה בשעת הקניין. ולכן לא הועילו דיבוריו, הוא היה חייב לעשות קניין גמור. אבל חולה נוטה למות? דבריו ככתובים ומסורים. למה הוא אמר להם, בני רוחל תקבריהן עמם וכולי? מה הייתה מקלה התלו? מה הוא מקלל אותם? אמר רב יהודה, אמר בשם שמואל, כיוון שהם היו רשעים. התורה אוסרת לזרוע כליים, לא תזרע כרמך כליים. זאת אומרת, אם אדם יש לו כרם של ענבים, אסור לו לא לזרוע שם חיטים, שעורים. בנוסף, אסרו גם שאר זרעים לקיים בכרם. קוצים זה דבר שאנשים לא מחשיבים אותו. בכל זאת הם היו קיימו קוצים אצלהם בכרם. עכשיו זה לא לפי כל הדעות זה, זה עשור. אמר רבי יהודה אמר בשם שמואל מקיימי קוצים בכרם היו ורבי אל עזר הולך לשיטתו לטעמי שצריך לעקור קוצים מהכרם משום כלאיים, דתנן. המקיים קוצים בכרם, אדם שבכרם הענבים שלו יש קוצים והוא לא תולש אותם החוצה רבי אלעזר אומר קדש, הכרם נאסר כי זה כליים וחכמים אומרים מה פתאום, לא קדש, אלא רק דבר כזה שאנשים מקיימים למאכל שכמוהו מקיימים אבל קוצים אנשים לא מקיימים למאכל בשלם הקרקום למשל חזה, זה ראוי למאכל ולכן, אסור לקיים אותו בכרם, אלא קוצים למה הם ראויים? למה איך הזה? לכן, לפי דעתם, קוצים מותר לקיים בכרם, אבל לפי רבי אלעזר, אסור. אמר רבי חנינא, מה הייתה מעיד רבי אלעזר? למה באמת הוא אוסר? שכן בערבייה מקיימים קוצים בשדות לגמליהם. מכיוון שהם ראויים למאכל בהימה, הם אסורים משום כלאיים בכרם, וחכמים סוברים, שהולכים לפי רוב העולם, שהם לא מקיימים שד... בשדות שלהם קוצים בשביל הגמלים. ואם כן, לפי דברי רבי אלעזר שהוא סובר שלקיים קוצים בכרם זה איסור אם כן נמצא שהם עברו על האיסור ולכן כנסו אותם שהתכשיטים יעברו לבת ולא להם אבל לפי חכמים שמותר לקיים קוצים בכרם נמצא אם כן שהם לא היו רשעים אז למה באמת קיימו חכמים? את דברי האימא שנתנה את התכשיטים דווקא לבת ולא לבנים זה לא משום קנס אלא משום שהיא הייתה חולה נוטה למות שדבריה ככתובים ומסורים אמר רבי לוי אף על פי שחכמים אסרו לעשות קניין בשבת מכך וממכר חכמים אסרו לעשות בשבת יש מקרה אחד שהתירו כשקונין קניין משכיב מרע חולה נוטה למות זה מותר אפילו בשבת ולא עושים את הקניין כדי לחוש לדברי רבי אלעזר שסובר ששכיב מרע, חולה נוטה למות, חייב לעשות קניין. אלא באמת, גם בלי קניין, דבריו הם קניין. אלא חוששים שמא, אם לא יעשו קניין, הוא לא יסמוך דעתו שבאמת אלה שהוא רוצה להקנות להם קונים, ותטרוף דעתו עליו. לכן התירו שיעשו מקח וממכר כדי להשקיט את רוחו של אותו שכיב מרע. המשנה הבאה מביאה את דברי רבי אליעזר. צריך להדגיש שעד עכשיו הייתה את דעתו של רבי אלעזר. הוא בכלל לא מקבל את המושג שחולה נוטה למות, שכיב מרע, דבריו הם כמו כתובים ומסורים. אבל רבי אליעזר כאן במשנה הבאה, הוא אומר שיש דבר כזה שנקרא מתנת שכיב מרע. הוא מסכים עם דברי חכמים, רק שהוא מחלק בין שבת לבין ימי החול. בשבת חולה נוטה למות שנוטה מתנת שכיב מרע דבריו קיימים מפני שאינו יכול לכתוב שטר אבל לא מקיימים את דבריו בחול עד שיעשה קניין ויכתוב רבי יהושע אומר אם בשבת אמרו שדבריו קיימים אף על פי שהוא לא יכול לעשות קניין ולכתוב שטר קל וחומר בימי החול שיהיו דבריו קיימים שהרי בידו לכתוב שטר ולעשות קניין ויכוח דומה בין רבי אליעזר לרבי יהושע, כיוצא בו. לפי רבי אליעזר, כיוון שקטן לא יכול לעשות קניין, אז אחרים זכין לקטן. חכמים תיקנו שאדם אחר יוכל לזכות בשביל הקטן, ואין זכין לגדול. לא יכולים לזכות קניין לאדם גדול, דברי רבי אליעזר. רבי יהושע חולק ואומר, אם לקטן אמרו שיכולים לזכות בשבילו, אף אחד כשהוא בעצמו לא יכול לזכות לעצמו, קל וחומר לגדול שיכול לזכות לעצמו, ודאי שאחרים יכולים לזכות בשבילו. אומרת הגמרא, הסדר של הדעות במתניתין, במשנה, מאני, כמו מי הם, כמו רבי יהודה היא. כי לפי רבי מאיר הדעות הן שונות, דתניא. רבי מאיר אומר, שדעתו של רבי אליעזר, הוא אומר, שחולה נוטה למות, שנותן מתנת שכיב מרעה. בימות החול דבריו קיימים מפני שיכול לכתוב, אבל לא בשבת. רבי יהושע אומר, אם בימות החול אמרו שדבריו קיימים, אפילו שהוא יכול לכתוב, קל וחומר לשבת שיתקנו חכמים שדבריו יהיו קיימים, כיוון שזו הברירה היחידה שלו, כי לכתוב הוא הרי לא יכול, וחוששים שאם הוא לא יוכל להקנות, תתערב חלילה דעתו. כיוצא בו בדין השני, לפי דברי רבי אליעזר, זכין לגדול, כיוון שהוא יכול לזכות בעצמו ולקנות, אז גם אחרים יכולים לעשות קניין בשבילו. ואין זכין לקטן, כי הוא בעצמו לא יכול למנות שליח. הוא לא יכול לעשות קניין והוא לא יכול למנות שליח. אלה הם דברי רבי אליעזר. רבי יהושע אומר, בגדול אמרו שאפשר לזכות בשבילו. קל וחומר לקטן. עד כאן זה הדעה של רבי מאיר בוויכוח. אבל במשנה שלנו ראינו... את דעתו של רבי יהודה בוויכוח, שהוא אומר כמו שראינו במשנה. רבי אליעזר אומר שחולה נוטה למות שאומר איך יחלקו את נכסיו בשבת, דבריו קיימים, פני שאינו יכול לכתוב, אז זה הדרך היחידה שלו להקנות. אבל לא בימות החול, בימות החול הוא יכול לעשות קניין, הוא יכול לעשות שטר. רבי יהושע אומר, אם בשבת אמרו, קל וחומר בחול, כיוצא כי בו, זכין לקטן. קונים בשבילו בדבר שהוא זכות, זכות בשבילו על ידי אחרים ואין זכין לגדול כי הוא בעצמו יכול לזכות דברי רבי אליעזר רבי יהושע אומר לקטן שלא יכול בעצמו לזכות אמור שאחרים זוכים בשבילו קל וחומר לגדול שיכול בעצמו לזכות ודאי שאחרים יכולים לזכות בשבילו עד כאן דף קנ"ו